אני אגיד חידוש תורה מהספר של רבי שלום הלוי, נתיבות שלום, פרשת כמובן ביתרו. ויחד יתרו על כל התורה אשר עשה אדוני ישראל אשר הצילו מיד מצרים. כולנו מכירים את רש"י במקור, מה שמוע שמע, ושתי דברים היו גדולים באותו מעמד אצל יתרו. שמחה שעם ישראל הצילו ממי? בידי המצרים. אבל ויחד חידודים חידודים, למה? הרי הוא היה משנה למלך. כולם שם, כל החברים שלו במלאכה, בצבא, ביתרו. היה לו פצצה, נכון שהוא התגייר, אבל איך אומרים חברים שהוא גדל איתם מגיל ילדות עד? שואל רבי שלום הלוי, איך אפשר במקום אחד לחבר עצמות ושמחה במקום אחד? או שמחה רבה, שעם ישראל ניצול מהמצרים, אבל יש לו גם צער? איך אתה יכול להבין את הנדל? צער ושמחה, שלא תדעו למי שיש צער ושמחה באותו דקה, אתה מוכב אליהם וצוחק, זה מראה את בעיה של חברות הנפש. אומר רבי שלום הלוי, משל למה הדבר דומה? יש בן אדם שמשיג הכל בקלות. כל נגיד הוא באדם עשה כרטיס הגרלה, זכה ב100,000 שקל. איך הוא שמח? שם 10 שקלים, 100,000 שקל. הוא שמח, כל הגוף שלו מרחבי, כל הגוף שלו בשמחה רבה. אבל אם בן אדם דוגמה, היה צריך שיהיה לו ילדים, ועשה טיפולים קשים, וניסה הרבה שנים, אומרים לו בשעה טובה אחרי 15 שנה, אשתך בהיריון. הוא יהיה שמח, אבל כמה יצא יש בתוכו? הרבה. אני מגיד לו, אין לך ילד אחד, יש לי שיעה. פתאום הוא אומר, הוא שופך את כל היסורים והוא נכנס לשמחה הגדולה. וזה מה שאומר רבי שלום הלוי. יתרו, נכון שהחברים שלו, חברי ילדות שלו, איך אומרים כולם, הצטרפו במצרים מה שהיה בים. אבל הוא שומע כזה בשורה גדולה, שעם ישראל ניצול מהעבדות וכל המתת של הרשימה של המצרים, זה כזה דבר הביא אותו לשמחה גדולה, שהוא לא שם לב בכלל לצער החברתי שהוא היה קיים, אבל הוא נבלע בשמחה הגדולה. וזה מה שרבי שלום הוא כותב, כתוב בהלכי פקידה לתמנו, אתה יושב לבדך, וכל העם נוצר עליך מבוקר עד הרי. כולנו יודעים מה שכותב, משה רבנו יושב, כמלך ניצבים לפניו. מה זה מלך? זה שואל תושייה, וכל העם עומד עליו. שואל רבי שלום הלוי, עלי הגמרא בבבא מציע דף פה במובא, בצנדרין דף י"ט מובא, שלא תענה על ריב, למלך אסור להתעסק במריבות. יש רבנים, יש לו עוזרים, זה לא כבוד המלכות שהמלך על עצמו יעשה את הבוררות או את המשפט או את הדין. הדרך שכותב שמשה יושב כמלך ושומע ודן את כל העם, הרי מה מזלד במובא שאסור למלך לדון? אז איך משה רבנו דן, איך אפשר לשבת כמלך משה רבנו ולדון את עם ישראל? אלא אומר רבי שלום הלוי, לדייק, כתוב שהכי יבוא העם אליי לדרוש את אלוהים. מה כותב אונקלוס? למקווה ובפרט עם קדם השם והרדת מפי הגבורה. סתם מלך אסור לו לדון, למה? אל תיכנס לדברים, יש לך עוזרים שלא יטפלו בזה. אבל מאחר שמשה רבנו היה בשמיים והביא לנו את התורה, על הפסקים שהוא אומר זה לא פסק של עוד מלך אלא זה כביכול דורשים לפי השם יתברך, אז גם מלך ביחד השם יתברך צריכה בטלים לא משכינה עצמה. ועוד ההמשך מובא, משה עלה אל האלוהים. שואל הרב, מה זה משה עלה אל האלוהים? כתוב ביד, ויצא אל האלוהים. מה זה הביטוי משה עלה אל האלוהים? הרבה אנשים חושבים, מה זה עלה? מה הוא לקח את זה? איזה טייסת? איזה משהו להגיע לשמיים? מה הבנה שעלה? אז תדעו כל פעם שכתוב בזוהר, כמובן במתן, הרבה מקומות, מה זה המצוות של האדם נוצרים מלאכים? מה זה המצוות? זה רצון השם דברך. גילוי השם. וזה מה שהרב אומר, ומשה עלה אל האלוהים. איך עלה? הגמרא בבא מציע, ראיתי זה היום לפנים, דף ב-י"א עמוד א', יש כל מיני תנאים ואמוראים בשמיים, לא כל אחד נמצא ליד רבי חייא ובנה, הוא לימד תורה בפני עצמו. ואיך אמר רבי חייא? עולה ויורה בלי שמות של מלאכים. ברוב העוצמה הרוחנית שלו, כל מקום הוא מגיע בפני עצמו, הוא לא צריך גם סיוע של המלאכים. וזה מה שרבי שלום הלוי מסביר. ומשה עלה אל האלוהים, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף, אלא על ידי מצוותיו, על ידי מעשיו הטובים, ואז הוא עלה בדרגות רוחניות והגיע אל האלוהים. נסיים בחידוש אחרון. בפרשה קוראים עשרת הדיברות, ידוע שבבסלי ובבא ענה רבי אברהם אבו חצר, היו כאן רבני העיר, כמו שסיפר לי רבי אברהם אבו רבי, היו עומדים עשרת הדיברות גם פה, ביבנה כהוראת בבסלי, בבא ענה כמובן,
אז אני אביא לכם עוד חידוש מעשרת הדיברות. פעמה אנחנו פוגשים את עשרת הדיברות, אצלנו בפרשת יתרו, וגם בדברים בפרשת ההתחלה. שואל רבי שלום הלוי, פעמיים אני לוקח אחד מעשרת הדיברות, לא תרצח. פעם אחת נאמר לא תרצח בקמץ, פעם אחת תכתב לא תרצח בפתח. מה זה כאן? משחק של... הרי כמו שאין הרבה פעם בגיה, בין פתח לבין קמץ, אז מה זה משחק מילים? תעשה כאן פתח, עכשיו תעשה קמץ, מה אתם בין שני הדברים? אומר רבי שלום הלוי עליו השלום, רבי למה מזוטה לך קפה. זה נאמר על הוראה שתלמידי חכמים מורים הוראה לעם. כי רבים חללים מפילה ועצומים כל הרוגיה. כי רבים חללים מפילה לתלמיד חכם שלא יגיע להוראה, הוא לא כבוד הרב, מותר אסור? אסור. אז הרב מותר, אני מחמיר. הוא לא יודע מה ההלכה, גם אם הוא לומד תורה, לא כל אחד יכול, לא כל מי שלומד תורה, יכול להורות הוראות, לפסוק פסקים לעם ישראל. וההמשך הפסוק אומר, כי רבים חללים מפילה ועצומים כל הרוגיה, זה תמיד חכם שהגיע להוראה, והוא לא רוצה לענות, הוא לא רוצה לפסוק, איך אומרים? הוא רוצה לשבת וללמוד את תלמודו כסדרו. וזה מה שרבי שלום אומר, לא תרצח בקמץ, מי צריך לקמוץ את פי? זה תמיד חכם, אבל הוא לא הגיע להוראה, אסור לך לפסוק, תקמוץ את פיך. למה? אם אתה מורה הוראה שאתה לא יודע, מה אתה גורם? לרציחה, אתה מחמיר על אנשים, אתה מכה במקום שזה עבירה ודאי, אל צריך לקמוץ את פי, אבל אם הגיע להוראה, צריך לפתוח את פי. וזה רבי שלום הלוי, שזיקה את הרבים בהוראה ובהלכה, יש לו הרבה דברים שהוא פסק, ואני אסיים במעשה אחד. הזמין את רבי שלום הלוי לעשות ברית מילה, באיזה מקום? במעלות השישה. קרובי משפחה. אמרו לרבי שלום, אתה רוצה שאני נבוא? אני מגיע. עכשיו, באותו משפחה, לא המקום לארח את כולם. איפה רבי שלום הלך? לקרובי משפחה במעלות. אלה שבת לא ראו אותו, כי זה שכונה אחרת. הגיע הזמן הברית מילה, רבי שלום הגיע. אותה משפחה לא, זה לא כמו עם הטלפונים, בהודעות, והכל. לא ידעו שרבי שלום הגיע. הנה הגיע רבי שלום. הוא רואה שהביאו מועל, רבותיי, והמשפחה מרגישה לא נעים, כדי שמאחים את רבי שלום. מה, שאתה תתן לברית, לא תתן? הוא אומר, לא, אני לא באתי לעשות ברית מילה, באתי רק לשמוח, לדחם ביחד בשמחה הגדולה. מה אדם אחר היה אומר? מה, הזמין אותי לברית מילה, על מעלות, כידוע בעולם, שמזמינים בן אדם ולא מקבל כרצונו, כמה אנשים, מים חשים? ורבי שלום היה חסידה קדישה ופרישה, הוא לא היה אוכל בחוץ לביתו. היו אנשים כל מקום, כתוב כשר, אוכלים. רבי שלום הלוי, אפילו למשפחה של משפחת לוי, בנתיבות, הוא שם ראש החברה קדישה, הוא היה לוקח איתו סירים מהבית, רבותיי, ובסירים שלו הוא היה מבשל. פעם גם היה אוכל. לא חלילה, למה? כמה צעיר זהירות, הרבה לצד הכתוב כשר, תשאל איפה המשגיע. תתעניין בדבר, לכן אני כאן פונה לבנים. של הבנים של רבי שלום וזוהמה, בעצם בפנייה גדולה, זכיתם לפני כך וכך שנים, בהילולה של רבי שלום הלוי, להדיר את נתיבות שלום. אני יכול לומר שלמדו בתורתו, זה לא העתקות וכן וכן, אלא זה עמל התורה, בלילות, לאור השמן ולאור הנרות, בפספופים כל הכתבי יד שלהם, הכל פספופים, לקום בלילה וללמוד לאור נר, כמה זה מעמד. היה מהדבר הראשונה, אפילו הגיע לפנמה הספרים, למרוקו, להרבה מקומות, למדו בתורתו. היום אנשים מחפשים לעשות ספרי תורה, תפתחו את ארון קודש, 20 ספרי תורה. אבל ידוע הפוסקים שאם מוציאים את הדברי תורה של הצדיקים, הם זיכרונם. לכן אני חושב שכדאי שהמשפחה ירדמו לעשות עוד איזה 2,000 ספרים נתיבות שלום. כל בתי כנסת בארץ שלמדו בתורתם, וזה נאמר, יש לכם הרבה מה להתפעל, בכזה ירושה מוכנית של תורה. לא העתקות או הרבה משלים ונמשלים, אלא עמלה של תורה, אז זה באמת תהיה לכבוד גדול ולזכות של לילוד נשמת האם התוצאו עוד מהדורה לזרקות את הרבים ברוכים תהיו.